והודעה. הלל זה שאומרים קודם ימי החנוכה, הלל שלם, עם ברכה. שקל ראשון שדה צריכנו לגמור את ההלל, לא כמו אשכנזים לקרוא את ההלל, לגמור את ההלל. וגם בהודעה, דהיינו לפני הטוב שמחה הולך נעלה הודעות, אומרים ועל הניסים ועל הפורקן. ואני מדריש ועל הניסים, כי יש כן אומרים על הניסים וזה לא נכון. צריך לומר ועל הניסים, למה? כי מה נכנס פה על הניסים? מה זה קשור? כי מעולם קיווינו לך על הניסים. אתם רואים גשר? שאני אומר כי מעולם קיווינו לך ועל הניסים, כאילו ואבב ממשיכה את המודים. מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקינו, ועל מה עוד אנחנו מודים לך? ועל הניסים, גם על זה אנחנו מודים. כשאתה אומר על הניסים, כאילו נפלת מהגג, כאילו מה קשור? לכן צריך כן להקפיד ולומר ועל הניסים ועל הפורקן. טוב, מי ששכח, כל אחד יודע שמי ששכח ולומר הניסים לא חוזר. כן, לא חוזר, וגם אם אמר כבר ברוך אתה השם, אסור לו לחתום למדני חוקיך, אלא ממשיך הטוב שמך הולך נהיה להודות. אבל אם אמר ברוך אתה ולא אמר השם, חוזר ואומר ועל הניסים. כנת בברכת המזון גם כן. מי שאמר ברכת המזון ועל הניסים לא חוזר. איפה אומרים על הניסים בברכת המזון? נודה לך השם אלוקינו. גם שמה, על מה אנחנו מודים לך? שנחלבת לבותינו ועל הניסים, כמו זה אנחנו מודים לך. על הניסים. מאיפה נפלת? על הניסים. מה זה על הניסים? לא יודע. טוב. זה לגבי על הניסים. וצריך לזכור שבברכת מעין שלוש, דיינו על המחיה, על העץ ועל הגפן, שם אין הזכרה של על הניסים בכלל. יש לנו הזכרה רק בברכת המזון ובתפילה. עכשיו, יש לנו גם הלל. כל יום ימי החנוכה אנחנו גורים את ההלל, כמו שהגמרא אומרת, 18 יום שהיחיד גומר בהם את ההלל בשנה, שהם 8 ימים של סוכות, 8 ימים של חנוכה, זה כבר 16, עוד יום אחד של שבועות ועוד יום אחד של פסח. בפסח לא גומרים כל השבעה ימים את ההלל, רק יום הראשון, די. לכן יש לנו 18 יום ולילה אחד. מי זה לילה אחד? ליל הסדר. זוכרים שבליל הסדר מבחיר בית הכנסת על ההלל? יופי. יש לנו רק לילה אחד. הלילה הזה לשם. לכן, זה ה-18 יום. מי שלא אמר הלל, בואו נתחיל אחרת. אדם שנמצא בהלל, מה מותר לו להגיד באמצע הלל? שומע קדיש, שומע קדושה, שומע את חבר שלו מברך בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, הוא מברך להניח תפילין, והוא מברך לטעטף בציצית. עונה או לא עונה באמצע הלל? דינו בדיוק כמו בפסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה, התחלנו ברוך שאמר, וסיימנו בהשתבח. כאילו הברכה הראשונה של פסוקי דזמרה היא ברוך שאמר, כך היא מתחילה, מלך מהולל בתשבחות היא מסתיימת, והשתבח שבחה לעד מלכנו מסתיימת גם מלך מהולל בתשבחות. זה מתחיל וזה פתיחה וזה חתימה. זה כמו ברכה ראשונה וברכה אחרונה. באמצע יש לי פסוקי דזמרה. אני שומע באמצע פסוקי דזמרה שהוא מברך להניח תפילין עונה? ודאי שכן. קדיש כל שכן. אמן דברכות זה הרבה יותר נמוך מקדיש וקדושה וברכו, כי אלה דברים שבקדושה שצריכים עשרה. מה שצריך עשרה אנשים זה הרבה יותר חמור. אפשר להגיד קדיש בלי מניין? לא. ברכו? לא. ברכת כהנים? גם לא. קדושה? גם לא. אלה הרבה יותר חמורים מאמן סתם. אמן סתם. מותר לברך בורא פרי עץ בלי מניין. אוי ואבוי, אם היו צריכים מניין בשביל לברך עץ, והיינו יכולים לאכול אף פעם. הלו, מניין, מניין, עץ, מסכן. נלך לאכול פלאפל, מסכן, לחפש מניין. אין, לא צריך. זה לא צריך. דברים שצריכים מה שנקרא מניין, מה שנקרא עדה. כן? זה צריך קהל ועדה. עדה זה עשרה. אוקיי. אז נזכור שבאמצע פסוקי דזמרה מותר לענות קדיש. אין שפק קדיש וקדושה וברכו ואמן של, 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 של ברכת כהנים. כל אלה ודאי שעונה. אדם שומע את חבר שלו מברך על הציצית, עונה אמן. אמן דברכות, עונה. שומע את הציבור, אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, מותר לו לומר איתם ביחד. מרן כפסק בשולחן ערוך. אדם שנכנס לבית כנסת וכבר מתפלל, שומע את הציבור, אומרים שמע ישראל, צריך לומר איתם פסוק ראשון, אפילו שהתפללתי, שלא ייראה ככופר במה שהציבור מודים. כולם אומר שמע ישראל, ויש לנו גולם במעגל לא עונה. למה אתה לא אומר? אתה לא מאמין? אתה שאתה מאמין, תעשה שמע ישראל. לכתחילה כתוב שמקרא פרשה ראשונה עדו בשעריך. והמחמיר לקרוא עד הסוף, תבוא על הברכה, אבל איפה? לא פסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה רק פסוק ראשון. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. די. ואז ממשיך להתפלל. ואם הוא שומע את הציבור אומרים מודים, אומר מודים אנחנו לך. זהו. זהו, לא אומר הכל. מודים אנחנו לך. שנייה, שנייה, מה? ב-18, ברצון האחרון שהגעתי,
עכשיו אני שומע מישהו מברך איזה ברכה, אני יכול לענות אמן? יהיו לרצון האחרון, זהו, זה כבר נקרא שכבר סיימת להתפלל, מותר לעלות הכל. ביהיו לרצון הראשון, זה כאילו אתה נמצא, ביהיו לרצון הראשון זה כאילו אתה נמצא בברכות קריאת שמע. עונה רק דברים שבקדושה, דיינו קדיש, קדושה וברכו, ואמן של ברכת כהנים, אבל לא עונה אמן דברכות. אבל אחרי יהיו לרצון השני? הכל. טוב, זה נקרא עקר רגליו, זה נקרא שסיימת תפילת 18. טוב. שלוש בטור. זה שלפניי... שלא יהיה פקק. זה שמאחוריי סיים את התפילה, אבל הוא לא עשה את השלוש צעדים. מותר לך לצעוד. אם בינך לבין האחרון יש 400, מותר. זה שהוא לא הלך, זה בעיה שלו, הוא תקוע, לא אתה. אין שום בעיה. הוא סיים את התפילה. צריך לדעת, אסור לעבור בפני המתפלל. למה? שלא יראה כעובר בפני השכינה. שלא יפסיק את תפילתו ויפריע לו בכוונתו. זה אין לו לא שכינה ולא כתפי כוונתו, אין לה כלום, הכל בסדר. רק הוא תקוע בגלל להורות, תקוע, אתה לא תקוע, אתה יכול לעשות הרבה שנה. בתנאי שממך לאחרון נשאר 400. אבל אם גם ממך לאחרון נשאר 400, עוד פעם נמצאת נכנס את זאת אחר 400 שלו. כשאני אומר שיש 400, זאת אומרת אחרי השלוש פסיעות שלך יש 400. אבל אם אתה שלוש פסיעות, אתה כבר נכנס ל-400, ואתה נכנס לאיסור. אחרי שלוש צעדים, יש 400 בינינו, אני יכול לסיים תפילה? אם עכשיו מישהו עומד מאחורי, כאילו, יש מספיק מרחק? הוא לא סיים את התפילה עדיין. נו, ויש ממך לב 400, בטח שמותר. רק לדעת הזוהר הקדוש, אומר מלוא עיניו, אנחנו לא זוהר, אנחנו פשט, פשט 400 כבר. מה? הציד התופס, בשעת הדחק אפשר לעשות את זה, כן, אם אתה ממהר וכו', כן, תברח, אבל אם זה בעיה אחרת שזה כבר קשה. ברוך השם, הלוואי שלא יהיה מקום בבתי הכנסת, ובקולנוע יהיה מלא מקום. בדיסקוטקים שיהיה מלא מקום. שחוץ מהתקליטן לא יהיה אף אחד. שירקוד עם עצמו. שמה שיהיה מלא, זה צריך להיות. איך כתוב שמה ברוב עם הדרת מלך? שמה זה ברוב עם הדרת למך, מה יש שמה? שוגעים, משתגעים, קופצים, משנים חשיש, מה עושים שמה? עושים רק בלגן. טוב, רק ערבירות, מה יש שמה? טוב. זה לגבי העניין הזה. עכשיו צריכים לדעת שפסוקי דזמרה והלל שווים. למה הם שווים? כי גם זה נקרא הלל וגם זה נקרא הלל. הגמרא מסכת ברכות אומרת, אמר רבי יוחנן, יהיה חלקי מגומרי הלל בכל יום. שואלת הגמרא, מה? הרי למדנו ברייתא מפורשת, כל האומר הלל בכל יום, הרי זה מחרף ומגדף. למה? כאילו אומר הקדוש ברוך הוא, הנה, הנה, אני אומר ניסים, איפה הניסים שלך? זה אסור להגיד הלל בכל יום. אומרת הגמרא, אתה צודק? זה מדובר על ההלל של ראש חודש, של חגים. ההלל שהגמרא דיברה היה חלקי, שאמר רבי יוחנן, מגמרא הלל בכל יום, זה מדובר על הלל שאנחנו אומרים, ברוך שאמר, ואת כל הללויות, זה גם הלל. מי שאומר את כל זה כל יום, ברוך שאמר, וכל הללויות היא משתבח, וואו, מעלתו גדולה. יוצא שהלל ופסוקי דזמרה שווים. למה? גם בהלל מתחילים בברכה פותחת, ברוך אתה השם, אלוקים לך משה כדי שם מצוותה עצמא לגמור את ההלל. ומסיימים, יעללוך השם אלוקינו, ברוך אתה השם, איך מולה ותשבחות. הראשונה האחרונה ובאמצע כל ההלל. אותו דבר גם פסוקי דזמרה, מתחיל בברוך שאמר, מסיים בשתבח. מה באמצע? הללויות. שפה מהללים, פה מהללים. הללויה לעובדי השם, ופה הללויה, הללויה בקודשו וכו', כל ההללויות. אותו דבר, כמו שפה מותר לענות. אמן דברכות, וודאי כל שכן את כל הדברים שבקדושה, גם פה אותו דבר. יופי. מה יהיה הדין אדם ששכח לברך את ההלל וכבר אמר את ההלל? אפילו אם אמר חצי הלל, שכח שאומרים הלל שלם, ואמר חצי הלל, ולא בירך, סיים, פתאום אומר, יו, אמרתי חצי הלל וגם לא בירכתי. רגע, אני רוצה עכשיו לברך ולהתחיל מהתחלה. לא חמוד שלי. אתה תחזור, תגיד כל ההלל, אבל אתה ברכה הפסדת. למה? כי כבר אמרת חלק מההלל. כמו שכבר אמרת חלק מההלל, הברכה הלכה, הפסדת אותה. לכן, חוזר, אומר הלל שלם, אבל בלא ברכה. יופי. זה לגבי העניין הזה. עכשיו, מה עוד אנחנו צריכים לדעת? שי. זה ממש שי. זה מתנה לחג. חזק וברוך. יפה מאוד. ברוך הבא, שי. אני אוהב אותך, התגעגעתי אליך. שזה השראה אתה עושה לי עכשיו, אתה לא מבין. איזה שיעור יצא היום. אתם לא מבינים מה הולך להתבשל פה עכשיו. טוב. היום לפני 18 שנה, הרבה היית לנו מאוד. וואה, זה היה מרביץ ושלו. השתבח שמולד. תגדל ותפרח. בעזרת השם שנה הבאה,
תדליק נר איש וביתו כבר, תהיה נשוי עם ילד בעזרת השם. יפה, אז זה לגבי העניין הזה. עכשיו, מה נותר לנו עוד לגבי ההלל? אדם שבא אליך ואומר לך, אדוני הרב, שי, ירון, מה אתה אומר? לא יודע, פללתי שחרית בבית, מיירתי לעבודה, שכחתי להגיד הלל. מה אני עושה? שעה 4:30, אני יכול להגיד הלל? האם ברכה או לא? תשובה, כן. ממתי אפשר לומר הלל עד מתי? מבבוקר עד הלילה. זאת אומרת, עד 13:30 דקות אחרי השקיעה יכול לומר הלל עם ברכה, שנאמר, ממזרח שמש עד מבואו מעולל שם אדוני. מה מזה מזרח? שיזרחת. עד מבואו, עד לאן שהיא באה. ובאה השמש, מה זה ובאה השמש ותאר? מה הגמרא במסכת ברכות דף ב' עמוד ב'? ובאה השמש ותאר, מה זה תאר? תאר יום או תאר גברה? באה השמש, שהשמש באה ושקעה, נכנסה לתוך הים. אז ממזרח שמש עד מבואו, מכניסת השמש, מיציאתה, מהים, עד כניסת החזרה לים, מעולל שם השם, תעלל את הקדוש ברוך הוא, אפשר לומר הלל. וזה ההלכה שאפשר לומר הלל עם ברכה עד שקיעת החמה, כולל 13:30 דקות שבינתיים. לא כדאי להיכנס לשם, אבל אם קרה, תוך 13:30 דקות עדיין אנחנו אומרים שיכול לומר. או, מי יודע את התשובה? שאלת המיליון, מי יודע את התשובה? שאלתי את זה פה פעם. פעם שאלתי את השאלה הזאת, אבל זה לילה, בלילה לא אומרים הלל, אין אומרים הלל בלילה. ממזרח שמש עד מבואו, אתה אומר מזריחה עד שקיעה. יצאנו בלילה, נמצאים. נו, ולכן, אבל זה לילה. אתה מתחיל טוב, חסר לך נקודה אחת. כתוב... לא, לא האורות הרוחניים, כתוב שבאותו לילה, כל הלילה היה אור. כך אומר המדרש. ממילא, הלילה הזה היה בו שמש, היה בו אור, אז לכן, כך אומר המדרש. אוקיי, זה לגבי העניין הזה. עכשיו, מה נותר לנו? עוד לשים לב לעוד נקודה, זה לגבי קריאת התורה בחנוכה. קריאת התורה בחנוכה, אתם יודעים שאנחנו קוראים שלושה עולים בכל יום בספר תורה, וקוראים פרשת הנשיאים, שזה חנוכת המזבח, גם פה חנוכה, חנוכת המזבח. ובאמת, אתם יודעים שחנוכת המזבח הייתה צריכה להיות בכסלב, כך כתוב בחז"ל. הייתה צריכה להיות בכסלב, ואיפה היא הייתה באמת? בניסן, זוכרים? באחד בניסן אנחנו מתחילים לקרוא פרשת הנשיאים, זוכרים כל יום קוראים קורבנות הנשיאים? באלף בניסן מיד עושים ברכת האילנות וקוראים בבית כנסת לפני זה קורבנות הנשיאים כל יום. למה זה היה בניסן? אומרים חז"ל זה היה צריך להיות בכסלם. ולמה עשה את זה כשבחו בניסן? המתין ללידתו של יצחק אבינו. ולכן בגלל זה אומר כשבחו, תשמע אני חייב לחנוכה משהו, זה הגיע לא חנוכת המזבח, לכן הנס של חנוכה בחנוכה, ואז אנחנו קוראים פרשת הנשיאים. על כל פנים, בכל מקרה צריכים לדעת שהשבת הזאת יש לנו שבת וראש חודש, לחיים טובים ולשלום, ברוך השם, ניסים ונפלאות. אז יש לנו השבת שלושה ספרי תורה. ספר ראשון קוראים פרשת השבוע. פרשת השבוע, פרשת בקץ. ואחר כך אנחנו נקרא פרשת, איזה פרשה של ראש חודש או של חנוכה? ראש חודש. למה? למה נקדיד בראש חודש? תדיר. אבל מה עם פרסומי ניסה? חנוכה זה פרסומי ניסה, זה קושיה שקשו התוספות. רגע, מה עם פרסומי ניסה? פרסומי ניסה ותדיר מי קודם? פרסומי ניסה ותדיר מי קודם? הגמרא אומרת, אם יש לו כסף לקנות יין לקידוש היום, או שיש לו כסף לקנות נר חנוכה באחד משניים יקנה. מה יקנה? נר חנוכה או יין? נר חנוכה, לא, שום פרסומי ניסה. אבל זה תדיר, פרסומי ניסה עולה על שואל הראש במקום. מה אתה עושה? מה אתה עושה קידוש? יין! אומר, אפשר לעשות לך לפת. אבל במילא אפשר לעשות קידוש על הפת. אז אתה רואה שאף על פי שזה תדיר. אז מה עושים פה? איך זה עובד? אומרים התוספות שבאמת כאן לא שייך פרסום הנס. אין פרסום הנס. יש פרסום הנס פרשת הקורבנות של הנשיאים, אתה שומע שם הכנס של חנוכה? לא קשור, אתה מדבר על קורבנות הנשיאים, אין שם שום פרסום הנס. אבל התבלבלתי לגבי הנרות של שבת או של חנוכה. מה להדליק קודם? נר חנוכה ונר שבת, נר שבת עדיף משום שלום ביתו, אבל היום בימינו צריך לדעת שלא. הרב כתב שהיום בימינו לא, אם יש לו נר כסף לנר חנוכה או נר שבת, תקנה נר חנוכה, למה? כי יש לנו אורות. אתה יכול לראות, זה לא כמו בזמנם שהיה חושך ולא יש שלום בית. מה זה שלום בית? שלום בית זה לא שלום שבין אדם לאשתו. שלום ביתו זה שלום שלו עם עצמו, שלא ייכנס בכיסא, בספסל, יקבל עצאים, כלל את כל העולם. זה נקרא שלום ביתו. טוב, אז אנחנו צריכים לזכור שהשבת מוצאים שלושה ספרי תורה, כמו שאמרנו, הראשון קוראים בפרשת שבוע, השני ראש חודש, ושלישי קוראים בפרשת החנוכה. ולמה?
כיוון שאם היינו קוראים באחרון ראש חודש, ההפטרה תמיד תהיה כמו מה שסיימנו. היית צריך לקרוא הפטרה של ראש חודש, השמיים כיסי. אני רוצה לקרוא הפטרה של חנוכה. אז לכן אני מסיים בחנוכה כדי שנוכל לקרוא הפטרה של חנוכה. יפה מאוד. אז השנה, שבת, יש לנו שלושה ספרי תורה. פרשת השבוע, ראש חודש וחנוכה. כמה קדישים נאמר? כמה קדישים נאמר על ספרי התורה? על הראשון, לא אומרים קדיש. למה? היו רק שישה עולים, לא נשלמה חובת היום. אבל, אם על הראשון עלו שבעה עולים, כגון שהיה מוסיפים, היה בית הכנסת ברית, חתונה, בר מצווה, ירבו שמחות, לא משנה מה שהיה, ועלו כבר שבעה, יאמרו ספר קדיש גם לספר התורה הראשון, גם על השני וגם על השלישי. אבל אם לא היה שמחות, לא היה בית כנס כלום, שישה עולים, בראשון לא אומר קדיש. השני בספר התורה השני, הוא העולה השביעי. כמה עולים יש בשבת? שבע. הוא השלים את מניין העולים, אומר קדיש. וגם האחרון, הוא השלים את המניין של, של המפטיר, גם הוא אומר קדיש. אז יש לנו או שניים או שלושה קדישים. תלוי, אם בראשון עלו שבעה, שלושה קדישים, ואם בראשון לא עלו שבעה, יש לנו רק שני קדישים. אבל כשעולים שישה, צריך לעשות, איך מחלקים את זה? השישי עולה שישי ושביעי? או שזה יכול להיות אחר? כן, ככה עושים את זה. שישי קורה עד הסוף. בא עזרה, רופא חולים. זה לגבי העניין הזה, ולכן צריכים לזכור, רבותיי, שאם באמת בשבת התבלבלו, העלו קודם כל את העולה בחנוכה לספר חנוכה וסיימו בראש חודש, אין להם ברירה, הם יפטירו השמיים כיסי, כמו בראש חודש. הם בבעיה, אין להם מה לעשות. זה מה יש, מה שסיימו זה מה שיהיה. סתם ככה אני אשאל אתכם שאלה, נראה אם אתם זוכרים, שאלתי את זה פה 400 פעם, זו שאלה שאלו התוספות במסכת שבת, במסכת מגילה, סליחה, התוספות שואלים ככה. תגיד לי, בשבת חנוכה, סליחה, בשבת ראש חודש, מוצאים ספר תורה לראש חודש? בטח, אתה קורא, עובר ראשי חודשכם, תקריב עונה לשם. הלאה. בשבת של חול המועד אתה מוציא ספר תורה בשביל חול המועד? כן. כל דבר אתה מוציא ספר תורה. מי הכי גבוה מכולם? מכל החגים? שבת. למה בשבת לא מוציאים שני ספרי תורה? אחד פרשת שבוע ואחד תקרא פרשה של שבת. שאלה שהתוספות שואלים, מה אני שואל? תוציא ספר תורה ותקרא פרשה של שבת. וביום השבת שני חבשים, למה אתה לא קורא? ראש חודש חשוב, חול המועד חשוב, שבת לא חשוב? תוציא כל שבת שני ספרי תורה, ואחד תקרא פרשה עד שבוע, בשני תקרא פרשה עד שבת. למי יש תשובה? שני תשובות ענו התוספות. תשובה ראשונה ענו התוספות? אי אפשר. אתה יודע למה? יש שם רק שני פסוקים. ואין מוצאים ספר תורה בשביל לקרוא בו שני פסוקים. אי אפשר. שם רק שני פסוקים. ביום שמה שני חבשים בשנת הימים, שני עשרונים. סוד מלחב אולי בשביל לזכור, עד שבת בשבתו, אתה אומר לזכר, נגמר. לכן אי אפשר. לפחות שלוש. דבר שני אומרים התוספות, יש פה עוד בעיה. למה התוספות אומרים אינמה? אינמה זה תמיד היה... יש, הפירוש הראשון הוא קצת דחוק, למה? אז אני אקרא עוד קצת, עוד כמה פסוקים, מה הבעיה? אומר התוספות, לא יש לך בעיה אחרת, למה? לא, אומרים התוספות בגלל שאם כל שבת אתה תוציא ספר תורה שני לקרוא פרשת שבת, כל שבת יהיה לך אותה הפטרה, כי תמיד תציין באותו עניין, שבת, אז כל שבת היא אותה הפטרה, מה עשינו? תוציא בהפטרות שלנו לפי הסדר, לכן לא קוראים, זה שתי הטענות שהתוספות הביאו וכך זה נפסק להלכה. לכן בשבת לא מוצאים ספר תורה לקרוא פרשת ראש חודש שבת, אבל בראש חודש כשחל בשבת כמו השבת, אנחנו נקרא, לא מתחילים בראש חודש שכם מתחילים, או ביום השבת שני חבשים, כי אנחנו כבר על הדרך בפנים, מתחילים בדרך בשבת וממשיכים בראש חודש שכם עד הסוף. עולת שבת בשבתו, עוד תמיד נזכר, ראש חודש שכם תקריבו עולה על השם, פרים למכה שיניים וכו' עד הסוף. מה זה הפוך? אין דבר כזה, בחיים לא ראינו שמתחילים לפני פרשת שבוע בספר אחר. כן, אבל בספר תורה אף פעם אין דבר כזה שמתחילים בפרשה אחרת חוץ מפרשת שבוע. תמיד פרשת שבוע, אחרי זה כל הנוספים, כי זה העיקר שם. טוב, זה לגבי העניין הזה, מה עוד רציתי לומר? טוב, נסיים בזה, נאמר רק עוד דבר אחד. יש הסתפקות של הגמרא במסכת שבת לגבי תפילת מוסף. האם בתפילת מוסף השבת הזאת, או אם היה ראש חודש, לא קשור לשבת, האם בתפילת מוסף אומרים על הניסים או לא? מה צדד היה ספק? למה לא? אומרת הגמרא, תגיד לי, מוסף זה קשור לחנוכה? לא, הוא קשור לראש חודש. מילא כל התפילות של יום שחרית מנחה וערבית קשורים לחנוכה. מוסף הוא שייך לראש חודש. ממילא אומרת הגמרא, לא שייך להגיד מוסף במוסף על הניסים. או שמא נאמר, צד שני של הגמרא להסתפקות, יום הוא שהתחייב בארבע תפילות. הגמרא שואלת את זה גם לגבי יום כיפור. מה הדין ביום כיפור תפילת נעילה? יום כיפור שחל בשבת.
תפילת נעילה, נזכיר בתפילת נעילה את שבת? או ביום הכיפורים הזה, ביום שבת הזה, או שלא נזכיר. למה? נעילה שייך לשבת? יש בשבת תפילת נעילה? לא, אז לא להזכיר. אומרת,